את משהו, הרבה בהתגלמותו. יואו, את הורסת אותי. רגע, לא התכוונו את לבד, זה חצי חצי. אמא, היא תלך לך גם פה, אמא. חשבנו חצי חצי, אף אחד לא אמר שאת אוכלת את הכל. די, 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 את ממש... מה אני... לא יודעת לי לאכול נערתי. תעשי רגע הפסקה, אני רוצה שתראה איך היא צורחת. לא, אל תתני לה דקה, שנשמע איך היא דורשת. מה, בבית עליה בילדה, שתאכל כמה שהיא רוצה. הילדה אכלה כבר את כל הארטיק, היא לא כזאת מסכנה. די, גם לי, גם אני רוצה קצת, גם אני. טוב, בסדר. מה איך לך ציירתי? נקיל את הידיים. אוי, קטנונה, את מצחיקה. את מצחיקה, די, מספיק, די. לא, די. את תוציא לו את זה מהעיניים. עוד לעשות אוברול ל... תצעקי אליה. תראה. תצלמי. חתיכה קטנה. שואו! בוא'נה, את מה זה הרבה? נלקעתם פה מה זה באמצע, בואו. כן, יאללה, באמת אנחנו לא במקום טוב. בוא, שנייה, בוא נלך לשמש. די, אמרת.